מה קורה עם החסיד כיום, קורא את התחת על רפ, כך הגעתי הלום, דורס כל תחרות עכשיו השאסי אדום, עושה כבוד וסגול, אז כל גבעתי בדום, מבסוט לראות איך ראפרים ישראלים תופסים כיוון, מנט שבעי עד בוקה יצאנו מהניוון, יש לי אמון בכך שבום מפרח הקלפ יצמח אחר כך, תנו לי צ'קים סודרים תשאירו להם את הכסח, אין לי זמן למריבות בתוך ארגז החול, מפתח פה קרס, תנו לי אמסיז לאכול, אני עושה מה שבראש שלי ולא אכפת לי מה תגידו, היום על הבמה בטוקסידו, מחר בספידו, ואל תספידו את הז'אנר, הדקתי פה את הנר, ועוד נגיע לכל אתר, לכל באנר, החברה אותנו מוקיה, אבל תנו לי עוד שנייה, ותראו איך נמלא את כל היכל נוקיה, אבל זה לא יקרה אם לא נבנה קשרים, עובד על זה שהשם שלי יוזכר כשהם שרים מ-MTV Dance ל-MTV Bass, הם רוצים עתיד שחור אבל אני עושה נס, כן. Hit it. Did you hear what they said? Come on.